רוצה שהיא נשמה תביא את הגאולה. רב משה לצמן, אתה האוצר שלנו, בוא נקרא מהר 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 מהר. הבבא סאלי, רבי ישראל ברוך הצבע. מה יש לנו, הבבא סאלי? 37 שנים הסתלקותו. בוא נזמין את ראשון האורחים, רב חיים ברזילי, אמא גלביה. ראת הרבה שלום. אמא שלו, אמא שלו, הייתה נבשרת. גדול, גדול, גדול מכולם. אור האורות, אור של הבא השם. עוד מעט סיפורים מרב חיים על האמא שלו שמבשרת אצל הבבא סאלי. ראובן זכאים, בכבוד. מה הבבא סאלי למד בחדרו? איך התורה שלו משפיעה עלינו ביום-יום? רב זכאי, מה אתה אומר? ידוע, כתוב הללו עבדי השם, והללו את השם. מי שמהלל את עבדי השם, הוא כאילו מהלל את השם, וזו הזכות שלנו. והרב שמריהו בוטמן, רב קהילה כאן באוהב ישראל, בפרסה של חב"ד בבית הרילית, כאן אנחנו מסיימים את התוכנית הפעם. הרב בוטמן, משפט אחד שלך על החסידות בבבא סאלי. בעזרת השם, אנחנו נצא היום עם החלטות להגדלת התורה והחסידות, כאן בעיר ביתר עילית, וגם בכל העולם כולו, בעזרת השם. אנחנו מתחילים, מושי לצמן. מתחילים, יאללה, בואו. תודה רבה.